היה רגע אחד בחיים שלי, אפילו שבריר של רגע, שבו הרגשתי כמו מי שצועדת לקראת הסוף הקרב. שהחיים שלי אוטוטו מסתיימים. בדיוק קראתי אז את תוחלת החיים של האהבה. של ינץ לוי? כן, ספר מעולה. הוא מתאר חלקים ביוגרפיים של ינץ, אבא עם דמנציה, אח עם איידס, שמאושפז בהוספיס לקראת סוף חייו. בלי יותר מדי ספוילרים, הספר מתאר את תהליך ההידבקות שלו מתרומת דם נגועה, ועד הסוף המאוד מאוד מאוד קשה. עכשיו, אדר, תדמיין אותי. שותה את הספר, באמת, תוך 3 ימים. מגיע ממש לפרקים האחרונים והולכת רגע להביא לי כוס מים מהמטבח, שם התיק של דניאל, ואני רואה שמציץ שם מכתב בשבילי. שולפת, מכתב ממד"א. ובמכתב כתוב תודה תמר, שלום, תודה על תרומת אדם שנתת לנו. בבדיקה ראשונית גילינו שאת נשאית איידס. HIV, בענק. ואני, כן, אני עמוק, עמוק, עמוק בתוך הספר, שאת הסוף שלו אני כבר מבינה. רק הפעם, החולה, זו אני. פודקר, הפודקאסט לבני המשפחה המטפלים. בהגשת תמר דשבסקי והדר פרנקנטל. בשיתוף עם בטרקר, אפליקציה חדשנית לניהול ותאום הטיפול המיועדת לבני משפחה מטפלים, למטפל האישי ולאדם עצמו. שלום תמר. שלום אדר. וברוכים הבאים לפודקר, הפודקאסט לבני משפחה מטפלים. אני תמר דשבסקי, עובדת סוציאלית גרונטולוגית, אימא ל5 ובריאה כפנתרה. ואני הדר פרנקנטל, עובד סוציאלי, עיתונאי, אבא ל3, וכבר מת מסקרנות לשמוע מה עבר עלייך ברגעים האלה, שנשמעים לי כמו הגדרה מילונית לאימה. אדר, ממש אהבתי את זה שאנחנו עושים טיזר, כן? אנחנו ממש כבר פודקאסט של מקצוענים. ברור, למרות שאולי קצת הגזמנו כמאזינים וגם אני במתח להבין מה מצבך הרפואי. העם דורש גיליון רפואי, תמר. אוקיי, אז קודם כל אני ארגיע את המאזינים, ואותך אני בסדר. תודה רבה. אני לא חולה, אני בריאה ממש. שמחים לשמוע. נמרה. אבל כשלא נותנים תרומת דם, וגם תרמתי מלא, יש לי איזה כאילו 4 פנקסים עד אותו רגע, יש בדיקה שעושים לכל התרומות, ובבדיקה מצאו משהו לא ברור, לא בסדר, וחבל כי אני O+. אני לא אוהב להשוויץ, אבל אני O-. בכל מקרה, לרגע אחד באמת שהחזקתי את המכתב, הייתי שם, הייתי נשאית איידס. וואי. והבנתי, באמת, זה עניין של שנייה, וזה באמת חוויה פיזית, שאני לא אראה את הילדים שלי גדלים, שאני לא אגשים עוד חלומות, שעוד שנייה אני זאת שבהוספיס ובתלות, זו בדידות מטורפת. כאילו, זו תחושה שיש רק מקום למישהו אחד על השביל הזה. אני צריך הסבר למשפט הזה. הרגשתי, שוב, לשבריר שנייה, הכל בסדר, אני בריאה, אבל החוויה הזאת שאני לקראת הקרב הכי משמעותי, הכי גדול ודרמטי בחיים שלי, ואני לבד. כי אין באמת מישהו שיכול ללכת איתי בשביל הזה. אין מישהו שיכול להבין את החוויה הזאת. אני גם לא רוצה שמישהו יצטרף אליי, כי זו אימה כל כך גדולה, שבאמת אפילו האדם הקרוב ביותר לא יכול להבין. עכשיו, שוב, הבנתי די מהר שאני לא יכולה. יש לי עוד חיים ארוכים ומופלאים, יש לי הרבה מה לעשות בהם. אני לא מתכוונת ללכת לשום מקום, אבל כמובן פרצתי בבכי תמרורים. אני מודה שאני לא ממש נושם אחרי הסיפור הזה, אבל אני גם חושב שיש בו, יש ברגע הזה מן ההערה, כלומר, פתאום נחשף בפנייך, תמר, שאת גם מטפלת, ואת גם פוגשת אנשים מהזווית הטיפולית, פתאום נחשף בפנייך עולם אחר, חדש, תחושות שאת פוגשת מהמטופלים, שעד אותו רגע לא הכרת אותם ממש, זאת אומרת, לא כל כך מקרוב. נכון, ובאמת בפרק הזה אנחנו היום אנחנו נדבר על מה עובר בראש של האדם הזה, של המטופל. נכון, כי אנחנו מתמקדים בכל הפרקים שלנו במטפלים.
הפרק הזה הוא קצת שונה, הישר מתוך המוח של המטופל עצמו. את, אגב, זוכרת את הסרט להיות ג'ון מלקוביץ'? בדיוק, כן, בול. אז בואי נתעמק בזה. מה עוד ראית שם כשהיית ג'ון המטופל? הבנתי, ראיתי, יותר נרגשתי באמת בכל נימי גופי, מה עוברים אלו שכן מקבלים את הדיאגנוזה. את ההודעה על סרטן, על איידס, על דמנציה, וכמה חשוב רגע להכיר בבדידות הזאת, ולתת לה פה, ולתת לה מקום והכרה. אז יודעת מה, בואי באמת ננסה להיכנס לראש של האדם שנכנס לקורלס, לנתיב שממנו אין דרך חזרה. הקורלס זה קיצוני, אין דרך חזרה מהשחיטה, אבל אפילו לפני זה, מה עובר עליו, על האדם הזה שהוא כבר לא עובד, שהוא לא מתפרנס, לא כי הוא לא רוצה, כי הגוף, המצב הכללי כבר לא מאפשר לו, ויחד עם השינוי הזה, המון דברים משתנים, החלומות שלו, הרצונות שלו, הגוף משתנה, מערכת הערכים שלהם משתנים. פעם מה שפעם היה חשוב, אולי עכשיו הוא קצת נדחק הצידה, היכולת ללמוד יורדת, ולפעמים גם היכולות הבעיות נפגעות. את מתכוונת לזה שהילדים כבר פחות מתייעצים איתו, או נעזרים בו? להפך, הם כאילו הופכים להיות יותר תומכים בו? בדיוק, וגם הזוגיות נפגעת, כמו שתיארנו בפרק השני שלנו. רמות התשוקה והמשיכה משתנות, יש פחות חוויות משותפות, פחות הדדיות בקשר, תחומי האחריות בבית משתנים. נכון, אנחנו בפרק השני התייחסנו לזה שהכל נופל על בן הזוג השני או השנייה, אבל גם האדם שנחלש בעצם מזה שהוא לא מי שהוא הפך מסך כל ההגדרות שהוא היה לפני, להגדרה אחת, מטופל. נכון, וכמו שבני המשפחה, לאט לאט מבינים שיש להם הגדרה נוספת שהם מטפלים, הם מבינים שהרבה מאוד מההגדרות שלהם אינן. כשאדם הופך לסיעודי או מקבל הודעה שיש לו אלצהיימר, היא מבינה שמשהו נגמר. יש איזשהו קול פנימי שאומר לה, שעכשיו חלק מהחיים שלה מאחוריה. ומפה קדימה, עטופה, באמת, לא משנה כמה עטופה ככל שתהיה, היא פוסעת לבד. ולכן המון פעמים אנחנו רואים כעס וחרדה, ליד ניסיון שאפילו לפעמים הוא נואש, להיות עדיין רלוונטית ומשמעותית, ואני. אבל רגע, אני לא מבין. אני הרי לא רק המקצוע שלי, ולא רק ההורה שאני או הפיזיות שלי, כל הדברים האלה שהולכים לאיבוד כשאדם הופך להיות מטופל, הם לא הכל, יש לו עוד את הרצונות שלו, ואת התשוקות, ואת החלומות, והמחשבות, התפיסות שלנו שהתפתחו לאורך החיים. גם אם עכשיו הנסיבות מביאות אותנו לחשיבה מחודשת עליהם, הם עדיין אצלנו, הם עדיין מי שאנחנו. נכון מאוד, ואנחנו כמטפלים, כבני משפחה מטפלים, כאנשי מקצוע, אנחנו חייבים לזכור את זה, ולעזור, להדגיש את המקומות האלה בדיוק אצל האדם המטופל. אדר, כבני משפחה, אנחנו צריכים לפעמים להיות הזיכרון הזה עבור האדם. להזכיר לו מי הוא עבורי, מי הוא עבורנו כמשפחה. ולא פחות חשוב, מי הוא עבור עצמו, גם אם כל אלה כבר לא מוצאים באמת ביטוי במציאות. וואו, זה נקודה סופר חשובה. כי היא מוסיפה בעצם עוד רובד שלם להיותנו מטפלים. לא רק קניות לבית, דאגה לתרופות, לקחת לרופא, אנחנו גם צריכים בעצם לשמר עבור המטופל את האישיות שלו, את האדם, במובן הכי מופשט ונקי, את האדם שהוא היה. נכון. תמר, בפרקים שעשינו עד עכשיו, נתנו גם כמה כלים שימושיים לבני המשפחה מטפלים. את חושבת שאנחנו יכולים גם הפעם? בטח. מתוך ראשו, טיפים מתוך ראשו של המטופל. מתוך ראשה שלו ללכת על הגשר. הכלי הראשון הוא נוכחות. להיות נוכחים, לחבק, לחייך, לתת יד, להגיד, אני רואה אותך. אני רואה מה את עוברת, את הבלבול, את האתגר הרגשי, את סערת הרגשות, ואני פה איתך על סף התהום הזו. היחד הזה הוא כוח ענק, גם לאדם עצמו, גם לבני המשפחה. לא לפחד להתקרב אל האדם, לא לפחד להיפגע. אני חושב שזו נקודה משמעותית מאוד, כי אנחנו בעצם משנים פאזה במערכת היחסים שלנו עם ההורים, או עם בני הזוג, ואנחנו והם יכולים להיפגע מהשינוי הזה. אבל ככה זה בחיים. כשנמצאים בקשר, זה לא תמיד דבש ושושני, וכנראה שנדרוך בטעות על יבלות של האנשים שאנחנו אוהבים, אם אנחנו בוחרים לרקוד איתם. אבל זה עדיף מאשר להימנע מלרקוד, וכל ערב לשבת בצד על הבופה.
נסחפתי עם הדימוי? קצת, אבל כן, זה נכון שהרבה אנשים נמנעים בכלל בחיים מקשר כדי לא להיפגע ולא לפגוע, אבל דווקא המקום של פגיעות מאפשרת תיקון, מאפשרת לבוא, להתבונן יחד על השבר, על מה שהיה ועל מה שיהיה מפה והלאה. כמה חשוב לראות ולהכיר במה שעדיין קיים. נכון, וזו הנקודה השנייה, לזכור ולהזכיר ולסלוח על הפער הזה שיש ביניהם. מדי פעם לעצור, לקחת אוויר, אמר, היי, אני יודעת מי אתה. ואני יודעת וזוכרת מי היית עבורי עד עכשיו, ומי אתה עבורי היום. ואלו דברים שלא השתנו, גם לא בעוד 1,000,000 שנה. ואם הם כן השתנו? אז הם כן. וזה מה שצריך לקרות, ועדיין נדע כמשפחה מטפלת, להכיל את זה, להכיר בזה, ושוב, לנסות לראות מה עדיין כן, איזה עוד ניצוצות יש שם, אבל כן, אתה יודע, אדר בעיקר בהידרדרות קוגניטיבית, פיסות האישיות המוכרת והאהובה הולכות ונמוגות יחד עם האדם עצמו, ופה נכנסת פרידה מאוד גדולה, עליה נדבר כבר בפרקים הבאים. אתה יודע, לא מזמן התייעצה איתי עם מישהי שאימא שלה בחרדות מהמצב הנוכחי, והיא לא מוצאת את עצמה מבחינה מקצועית, היא יצאה לגמלאות, ונתתי לה את אותה עצה שאמרנו קודם, להיות איתה, להכיר בפער. והיא לא מה שאנחנו מכנים מטופלת, היא עצמאית לחלוטין. אבל המון פעמים זה מה שעוזר לנו במשברים. מישהו שלא נותן עצות ולא מנסה לכוון, או לומר לך, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, אלא מישהו שפשוט נמצא איתי, מביט לי בעיניים. פשוט נוכח. יפה. משהו נוסף? כן, אנחנו בפרק הזה מדברים על האדם עצמו, ואני רוצה לדבר אל האדם עצמו. אליה, המטופלת. אל תקחי כמובן מאליו שכולם יודעים מה שאת צריכה. הם לא. הם לא יודעים שעדיין כואב לך, והם לא יודעים שרועש לך מדי או שקר לך מדי. לא שאת רוצה חיבוק או כוסית וויסקי. תגידי איך את רוצה שיעשו לך שינוי תנוחה, ואיך את אוהבת את הכרית מאחורי הגב, כמה כמות של משחת שיניים את אוהבת, ובאיזו שעה את אוהבת להתקלח. תשתפי מה נעים לך, ואיפה את לא רוצה שיגעו בך. ואם חייבים, אז איך ומי. זה יקל עלייך, זה יקל עליהם, שבאמת רוצים להיות שם. הם פשוט לא תמיד יודעים איך. כל עוד יש לנו גישה למילים, תשתמשו בהם, אל תתביישו. בכלל, אתה יודע, אדר, גם אם אנשים הם לא מטופלים, האם יש לנו מספיק אומץ לחלוק באמת הכל עם בני הזוג שלנו? אנחנו נמנעים אולי לפעמים לדבר מתוך מבוכה. האם אני נוכחת כשבן הזוג שלי מדבר אליי, או אני בטלפון כל הזמן? לפעמים אנחנו לא באמת יודעים מה נעים לו, או מה מרגיז אותה, וגם פה, כמו שדיברנו בכל כך הרבה פרקים קודמים, כמה שיותר נקדים ונלמד לדבר ולהקשיב, ככה טיפול שיש סיכוי שיגיע לכולנו, יהיה פשוט יותר. החיים הם עכשיו. הם כאן. הקשרים שלנו הם כאן והם עכשיו, והם נבנים עם כל רגע, ולא צריך לחכות לפנסיה או לטיפול כדי לגלות אותם. תודה, תמר. תודה לפרק הזה. תודה לך, אדר. ואתם יותר ממוזמנים להמשיך ולכתוב לנו ולהעביר את הפרקים שלנו הלאה למי שזה יהיה לו משמעותי, כמו שזה היה משמעותי עבורכם. וכמובן יש את הוואטסאפ שלנו, 050-315-5083. אתם מוזמנים לשלוח לנו הודעות ושאלות, שוב, 050-315-5083. ותודה לכל מי ששולח לנו עדיין הערות ותגובות, אתם מרגשים איך אותנו. זה מרגש, ממש. תודה, להתראות בפרקים הבאים. בשיתוף עם בטרקר, אפליקציה חדשנית לניהול ותאום הטיפול, המיועדת לבני משפחה מטפלים, למטפל האישי ולאדם עצמו.